ובעצם חלק מעניין הדמוקרטיה הוא בחירות. ובמהלך החודש הזה התקיימו בחירות בבתי הספר פה בעיר, ולך גם יש חלק, גם שם אתה נוגע. למזלי. למזלך, למזלנו. בוא ספר לנו איך זה קשור אליך. יש אי נחת מהאופן שבו תלמידים כותבים מצע בחירות. בעצם, זה לא ממש מצע בחירות, זה יותר כמו פרסומת. אוקיי. הרי, וזה גם מסביר את העניין של הפופוליזם, שתלמידים נבחרים בעיקר על פי מרכיב הפופולריות שלהם בקרב התלמידים. וזה גם, אתה יודע, זה בכלל מלא שאלה פילוסופית, האם בית הספר הוא בבואה של החברה? כן, לא, אנחנו, אי אפשר להגיד שלא, ואז אתה אומר, טוב, הם רואים מה קורה בחברה, ולכן זה כך גם בבית הספר. אבל אנחנו, כמחנכים, אנחנו חייבים לשאול את השאלה, אם לא אנחנו נשנה, אז מאיפה, אפרופו, אני ואתה נשנה את העולם? של אריק. אז אם זה לא יבוא מתוך ההבנה של התלמידים, אז מתי יתחולל השינוי הזה? ועל מה אני מדבר? זה לא פריבילגיה לכתוב מצע בחירות. כל ילד כותב מצע בחירות. למה? מדוע? כי בעצם הוא ממליץ על עצמו כאדם ערכי. המהלך שזכיתי לפתח, גם כשהתחלנו לעשות את זה עוד באהבת ציון, עם המנהלת והרכז החברתי בזמנו, וכל הקמתה של חברת ילדים, מה בעצם אנחנו אמרנו? בואו נשקיע בכתיבת מצע הבחירות ונחנך את הילדים לכתוב אותו על פי סדר. ילד מאפיין את המטען הערכי שלו. רגע, לפני כן, okay. אני רוצה רק לציין שאנחנו, שבחירות הם חלק מהדמוקרטיה, נכון. ואלף בית בדמוקרטיה זה מתן שוויון הזדמנויות. נכון. ומה שאנחנו עושים פה, אנחנו אומרים לכל הכיתה, לכל הילדים בכיתה, okay. כולכם מועמדים. נכון. זאת אומרת, אף אחד לא יכול להתחמק מזה. נכון. כל אחד יישב ויכתוב, ויראה עצמו כמועמד ראוי. נכון. יסביר למה הוא ראוי, מה הוא רוצה לשנות, ולא יאללה, יותר הפסקות וכאלה. נכון. משהו קצת יותר גבוה. כן. ואנחנו פונים לכיתות ג'. יש מקומות שזה גם מתחיל אפילו מאלף, אבל okay. ברגע שרכיב הכתיבה פה הוא משמעותי, אז אנחנו מתחילים מבית, אבל בוא נגיד שמג' בעיקר אנחנו ממש... הכתיבה הרצינית. עכשיו, כולם כתבו את המצע בחירות, נניח 35 תלמידים. כן, אבל אנחנו חייבים להדגיש שבעצם כל ילד מאפיין את עצמו מה המטען הערכי שלי, אבל מתוך זה שאני הצלחתי לזהות את הערכים שמובילים אותי, מכאן אני בעצם מציע שינויים בתוך בית הספר. זאת אומרת, מתוך הערכים שלי, אילו פעולות אני יכול כאן לרצות לטייב, לשפר. ואני ילד, או ילדה. ואני ילד, נכון. משגע. ומה עושים עם המצעים האלה? עכשיו, אני אומר, 35 תלמידים, כולם כתבו את המצע בחירות. עכשיו, את יודעת, ברגע שזה כתוב, אתה יכול עכשיו רק להחליט, אני מגיש את זה או לא. עכשיו, המרחק הוא הרבה יותר קצר לכן להגיש, כשלפני כן אני לא רציתי לכתוב מצע, ולא האמנתי בזה. Once הם הגישו את מצע הבחירות, אז אנחנו כבר מגיעים לכמות גדולה יותר של תלמידים שממש מתמודדים. נניח מתוך ה-35 האלה שכתבו, אם נניח עד היום 10 הגישו, אז אנחנו מדברים על איזה, נניח, 15 תלמידים שהגישו את מצע הבחירות שלהם. ומתוך 15 תלמידים הללו, הרי בדרך כלל שניים נבחרים. שניים מכל כיתה. שניים מכל כיתה. אוקיי. אוקיי? עכשיו, מה עושים עם ה-13 הנותרים? נכון. עכשיו, אם אנחנו אומרים להם, תודה רבה, לא נבחרתם, ואלה ממשיכים למועצת תלמידים, אנחנו... יש פה בעיה. חטאנו לעצמנו. כן. חברת הילדים באה ואומרת, אותם תלמידים שהגישו, אנחנו מקימים עבורם, או יותר נכון, הם מקימים ועדות תלמידים, שמדובר על 10-12 ועדות, שכל התלמידים שלא נבחרו, הם אלה שמרכיבים את הוועדות הללו. עכשיו, אלה שנבחרו למועצת התלמידים, הם יו"ר הוועדה. אבל אלה שלא נבחרו, הם בעצם החברים בוועדה. והם אקטיביים ויש להם אחריות. אקטיביים, אנחנו מעבירים להם מסר שאתם יכולים להשפיע לא פחות. מהמקום הראשון. ממש. אוקיי. ממש. עכשיו, דיברנו על מרכיב הפופוליזם. כן. ברגע שיש תוכן ועבדנו עם התלמידים, התלמידים לומדים להקשיב על הערכים שמאפיינים את אותו תלמיד, ועל פי זה הם לומדים גם מי באמת ראוי. אצלנו בבית הספר, באותו זמן שהפעלנו את זה, והמהלך הזה באמת קרם עור וגידים והתחיל להשפיע, סגן יור מועצת תלמידים היה תלמיד שנבחר, והוא עלה מעל במה, והוא אמר, יש לי קשיים בלמידה. הוא פירט אותם, והוא אמר, אבל אני צריך להשקיע וללמוד המון.
בשביל להצליח, אבל אני לא מוותר. ולכן אם תבחרו בי, אני מבטיח לכם שאני אזום דברים ואני אהיה עקבי, כי זה מה שמאפיין אותי. לקח את הקשיים שלו. ומינף אותם בעצם. הוא ידע איך לשקף את זה, אבל לא ממקום שהוא מתבייש, לא ממקום ש... הוא גם ידע שהוא לא היחיד כנראה, שיש עוד כמוהו שלא מדברים, ויכול לעזור להם ולשמש דוגמה, ובכלל להזיז דברים. והוא נבחר, והוא שימש כסגן יו"ר מועצת תלמידים. אני זוכרת היטב. אני גם זוכרת ששמנו את זה תחת הכותרת חברת הילדים, וזה היה בזיקה לתורתו של יאנוש קורצ'אק. זה בזמנו הובילה מנהלת בית הספר. נכון, דאז, נכון, שאז עבדנו יחד. אשרנו, יניב. איזה כיף. אתה לא מאמין, אבל הגיע סוף השעה. כאילו, השעה הסתיימה, כן? דיברנו...